טוב, אז למה קואליס? המענה שנתנו עם קואליס הוא בעצם בא לפתור 3 בעיות שאנחנו מכירים. אותם גירויים שיש בזמן נשימה, בזמן עבודה, אותם גירויים שיש בקרקפת שהם לא תקינים, וכמובן איכות השיער כתוצאה מההחלקה. אלה הפרמטרים שעמדו לנגד עיניי כדי לעשות את המוצר המוצלח ביותר. המטרה הייתה קודם כל לעשות הרבה מאוד ראשים, זה מה שעשינו, מאוד מגוון מבחינת יכולות, זאת אומרת משיער שהוא גלי עדין ועד שיער אפרו-אפריקאי, רצינו לתת מענה לכל הגזרה. בעצם להבטיח שלא משנה איזה סוג שיער יש לך, אנחנו נתמודד רק עם זמני המתנה שונים, וקפדנו לעשות 2 דברים מרכזיים, ללא גליוקסיליק אסיד וללא פורמלין. נקודות מאוד חשובות שמקלקלות לנו את השם למעצבי השיער, אוקיי? ברור לגמרי מה קרה עם הגליוקסיליק אסיד, למה היו אשפוזים, אי ספיגת כליות, אלה חומרים, מה לעשות, נחשבים למסוכנים, ושימוש לא נכון בהם מביא את אותם בעיות שקורות. הדבר השני זה הפורמלין. פורמלין אין מה לעשות, חברים, כשאתם עובדים עם חומר ואתם מרגישים גירוי בקנה הנשימה או גירוי בעיניים והלקוחות מתלוננות, תבינו, אתם עובדים עם פורמלין. אם אתם מרגישים גירויים חזקים בקרקפת ואחר כך אישה הולכת ומתאשפזת, אבל אתם עם גליוקסיליק אסיד. אני מספר לכם את הסיפור הזה כדי שתשמרו קודם כל על עצמכם, וכמובן על הלקוחות שלכם. אני בצד שלכם, ולכן התרכזתי בלפתח החלקה שמבטיחה את 2 הדברים האלה. אלה 2 הפרמטרים שהניעו אותנו לעשות את ההחלקה הטובה ביותר. וכמובן, מי שכן נרצה להציץ קצת באינסטגרם שלנו, יוכל להיות מאות החלקות שנעשו ב-24 חודשים האחרונים. היום אנחנו מבטיחים שהמוצר לא רק שעובד, עובד מצוין, וגם פיתחנו לו שיטת עבודה ייחודית, כדי למנוע קודם כל גירויים בקרקפת, וכדי להבטיח את איכות העבודה בצורה הטובה ביותר. קואליס היא משנה כללי משחק, ואני באמת רוצה שתבינו, יחד איתכם, אני מעצב שיער בדיוק כמוכם, עם הרבה מאוד שנות ניסיון, ולי היה חשוב להפסיק לשמוע את הסיפורים, הושפזו, גירויים, יש בעיות, אישה נכנסה למספרה, הושפזה, כל הדברים האלה נובעים, 1, מחוסר ידיעה, 2, מיצרנים שעושים החלקות לא תקינות, וכמובן, מאנשי מקצוע שלא מקפידים על כל התהליכים. אז אנחנו פה בחבילה הזאת ניתן לכם את הכל ביחד. גם את המוצר הטוב ביותר שקיים היום בשוק, מובטח על ידי ועל ידי מאות לקוחות מרוצות. כמובן אפשרות לבוא לעשות קורס 1 על 1 איתכם, כמובן בהמשך יהיה לנו גם קורס אונליין, וכמובן אנחנו גם נביא את המוצר ללא תחרות גם מבחינת מחיר. אלה הפרמטרים שהניעו אותי להיכנס לתעשייה של המספרות, היות ואנחנו ספרים, שלא יספרו לנו מה טוב לנו, אני יודע מה טוב לנו, ואם זה טוב לנו, זה אומר שמישהו ישב וחשב ועשה עבודה על לקוחות בצורה הטבעית והטובה ביותר. התקשרו אלינו המון ספרים בשנה האחרונה ושאלו אותנו מאיפה ההחלקות שאנחנו קונים. קואליס זו ההחלקה שלנו, ובעצם אם ככה, כל כך הרבה שאלו, אנחנו היום מציעים את ההחלקה הזאת, לי האינטרס הראשוני, שקודם כל מעצבי השיער יעשו עבודה נכונה. בסופו של דבר זה שומר על שמנו הטוב, דרך אגב אנחנו נמכור את זה אך ורק לספרים, לא לבתי עסק אחרים, לא לאנשים שהם לא בעלי מקצוע, המטרה שלנו היא לשמור על שמנו הטוב כמעצבי שיער ועל התעשייה כולה.